בכך אשקיע ואהבתי לך ליבי. מכובדיי כולם, ימי אלול הם ימי תשובה וחשבון נפש. בימים אלו נהוג לבחון את עצמנו ולתקן את מעשינו, לאתר את הדרוש שינוי, להיות אמיצים ונחושים על מנת לשנות ולתקן. חשבון הנפש אינו מוגבל רק לחיינו האישיים, אלא גם לעשייתנו הציבורית מצילת החיים. אנו נמצאים בתקופה של אי-יציבות מתמשכת באזורנו, מבית ומחוץ. הדבר מחייב אותנו לנקוט בכלל הפעולות הנדרשות על מנת להיות ערוכים לכל אפשרות ולכל תרחיש. בהתמודדות עם הקורונה אנו נמצאים במוקדים הרגישים ומתמודדים עם דילמות ערכיות בהיבטים קהילתיים וביטחוניים כאחד. במשטרת ישראל משרתים עשרות שוטרים ושוטרות מסורים, אשר כולם, ללא הבדל דת, גזע, מין או השקפת עולם, נשבעו לשרת ולהגן על המדינה ותושביה. על פי המסורת של משטרת ישראל, אנו מנצלים את טקס ראש השנה במחוזות וביחידות להענקת דרגות, ואת הטקס במטה הארצי לדרגות הבחירות. גאה בכך כי שניים מהמינויים הם של בני העדה הדרוזית, ושבעה מהמינויים הם גם של נשים. אני רואה בשילוב נשים בכל הרמות, בכל התפקידים במשטרת ישראל, לרבות בתפקידי הליבה ופיקוד בכירים, כערך חשוב שעל הארגון לקדם, כחלק מתפיסת העולם לבניין הכוח והפעלתו. והיום אנו צועדים צעד משמעותי נוסף בנושא, וממנים בפעם הראשונה אישה לדרגת ניצב ותפקיד מבצעי. בסבב הזה שש נשים מקודמות לדרגת נצ"מ, ואני אומר לכם שזאת רק ההתחלה. סיגל בר צבי היקרה, את עושה היום היסטוריה ומתמנה לאישה הראשונה המקבלת דרגת ניצב בתפקיד ראש אגף המבצעים. בתקופה מיוחדת זו של חגי תשרי, כלל מערכי המשטרה, השוטרים, לוחמי מג"ב, הקצינים והמתנדבים, כולם פרוסים ברחבי הארץ, במוקדים ובאירועים השונים, על מנת להבטיח כי הציבור בישראל יוכל להתפלל בבטחה, לחגוג, לבלות ולציין את האירועים השונים, תוך שישמר שלומו וביטחונו, כמו גם הסדר הציבורי. גם במעמד חגיגי זה, אנו זוכרים את יקירינו ויקירותינו, שנפלו על משמרתם ומחבקים ומאמצים בחום את המשפחות השכולות. אנו מאחלים איחולי החלמה מלאה לפצועים, רפואת הנפש ורפואת הגוף, ולכם, שוטרות ושוטרים יקרים, נתונה הערכתי על העבודה האיכותית והמקצועית שאתם עושים עם כל הנשמה, ולצדכם גם תודה לבני משפחותיכם ששותפים שותפות אמת למאמץ המשטרתי הלאומי. על פועלכם המסור, המקצועי והערכי לאורך כל השנה, דומני שמותר לי להכיר לכם תודה לא רק בשמי, אלא בשם כל עם ישראל. לפני מספר חודשים התרחש אסון לאומי בהר מירון. אסון כבד בו היו מעורבים רבים. גורמים פוליטיים, עמותות פרטיות, מהנדסים ופקחי בטיחות, משטרת ישראל, מגן דוד אדום וגופים נוספים. כבוגר ועדת אגרנט שהוקמה לאחר מלחמת יום הכיפורים לבחון את המחדלים של אותה מלחמה, אני מבטיח לכם, מפקדי הסגל הפיקוד הבכיר של משטרת ישראל ולכל השוטרים והשוטרות באשר הם, הטעות והעוול שנעשתה על ידי ועדת אגרנט שהחליטה לבחון רק את צבא הגנה לישראל ולא את הדרג הפוליטי, ובוודאי לא דרגים נוספים, טעות זו אסור שתיעשה. אני אעשה כל שביכולתי למנוע שעוול כזה ייעשה. למרות שאסון המירון התרחש טרם היותי שר הבט"פ, דעו לכם, אני עומד כאן לצדכם, לגבות אתכם בכל אשר יידרש, עד שהאמת והאחריות תיחשפנה לעיני כל. כאשר היעד המרכזי של משטרת ישראל התמקד במיגור הפשיעה והאלימות ברחוב הערבי ובערים המעורבות. לא נהסס, לא נירתע,
ולא נשקוט עד שיושג הישג זה.